אני מאוד מתרגש. ראשית כל, להיות במחיצתכם. שנית, להיות בעיר האבות הקדושים. כל השנה מדברים על אברהם, יצחק ויעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, ואנחנו נמצאים במקום שלהם, המקום שאברהם אבינו קנה. אנחנו נמצאים עכשיו בחודש אלול, החודש של אני לדודי ודודי לי. לא כל אחד מבין את המשמעות של אני לדודי ודודי לי. מזה זכות השתנו להיות כל כך חצופים ולומר אני בשבילך הקדוש ברוך הוא ואתה בשבילי. אולי הקדוש ברוך הוא יגיד לנו בכלל מי אתם שאתם חושבים שאני בשבילכם. אתם בשבילי כן, כי זה אני בראתי אתכם, אבל שאני בשבילכם. איך אתם יכולים להגיד דבר כזה? אילול זה ראשי תיבות, אני לדודי. ההשפעה של אילול היא כל כך חשובה. אני נולדתי במרוקו. כמו כל יהודי שבא ממרוקו, בנו עם אמונה. נולדתי בעיר של אנשי אמונה. לא היו בני תורה, אבל היו אמינים גדולים והקדוש ברוך הוא. כל דבר ודבר שהיו צריכים להם, היו הולכים לקברי האבות, קברי צדיקים, מתפללים. כך גדלנו. היו רבנים, לא הרבה. היו, אני זוכר, היו בערך בעיר שלי כ-25,000 יהודים, אולי כמה עשרות רבנים, לא יותר. ישיבות לא היו. ישיבות אולי ישיבה פרטית של כמה תלמידים, לא ישיבה כזו, כמו של 200-300 בחורים, לא, אולי. שני תלמידים, שלושה תלמידים, לא יותר. אבל היו גדולים באמונה. הנשמה הללו היו גדולים באמונה. אני זוכר, רבותיי, היינו מריחים את החודש אלול. היינו נושמים אותו, היינו מגישים את האלול. היינו מגישים שהימים, ימי הדין מתקרבים. היינו מגישים את היום כיפור. בעבודת הרבים היום לא מגישים את זה הרבה כמו שהיינו מגישים את זה פעם. אולי הסיבה היא כי פעם היינו קצת מנותקים מהגשמיות. לא היה מזגן, לא היה מחשב, לא היה כלום. גם חשמל לא היה, גם מים לא היה. היינו צריכים ללכת לבאר, להביא מים. לא היה לנו כלום. היה בצניעות. היהודים היו כולם עם כיפה. היה קשה למצוא איזה בן אדם שהיה רחוק מהיהדות. אז אולי, כמו שאומרים הבעלי מוסר, להסתכל על דמויות, אנשים, בעלי צורה, זה משפיע. להסתכל על אנשים, לא צריך להיות גדול בישראל, להיות משפיע. מידות טובות. המידות טובות, היה להם מידות טובות. המידות טובות משפיעים. רואים בן אדם איך הוא מתנהג עם חברו. רואים בן אדם איך הוא ישר. רואים בן אדם איך הוא מכבד את הזולת, שלום בית. לא היו הרבה גירושים. כמעט זה הבעלי, הבת הדינים שמע, היו בכלל כמה גיטין בשנה היינו עוסקים. למה? כי כל אחד ידע לכבד את חברו. האישה ידעה את מקומה, הבעל ידע את מקומו, וככה זה היה. אני לא זוכר שהיו גירושים. אני רוצה להגיד לכם, כשההורים שלי שלחו אותי לישיבה, אתם יודעים בגיל כמה הייתי? בגיל 8.
מתי הולכים בגיל 8 לשלוח אותי ממרוקו לצרפת. לא ראיתי את אבא ואמא במשך כמעט 6 שנים. לא ראיתי אותם. ראיתי אותם אולי 3 פעמים. כשאמא באה לצרפת לעשות לי במצווה, ואבא ראיתי אותו כשהייתי בגיל 15 ו-16. כך גדלנו. אבא אמר ככה, שומעים לו. אז הייתה השפעה. השפעה של אנשי צורה השפיעה עלינו להגיש את האילול, כי אותם אנשים בעלי צורה היו מגישים את האילול. אז כשהם מסתכלים עליהם, אז זה כמו ראי. אז גם אנחנו מגישים. זה מה רבותיי שאני זוכר. לכן רבותיי היום, כשהולכים לקברי צדיקים בחודש אילול, אני נזכר בעבר, נזכר כשהייתי צעיר, נזכר בצורות שראיתי, נזכר בפנים של בני אדם, איך היו באילול. אני מעולם נשכח איזה יהודי, אחד שבחודש אילול היה שר, לדביר יד השם, אורי וישעי, עד היום זה מצלצל לי באוזניים, ונותן לי להגיש את האילול. רבותיי, אנחנו נמצאים פה בחברון. חברון עיר הקדושה, עיר האבות. אשריכם, ראשית כל, שאתם כאן. אשריכם. עיר האבות הקדושים, כשמשה אבינו שלח את המרגלים לרגל את הארץ, מי שבא לחברון, זה היה כלב בן יפונה. הייתה לי שאלה עצומה. למה לא באו איתו המרגלים? למה לא באו איתו? אני בטוח רבותיי שהוא אמר להם שהוא בא לחברון. אמרו לו תלך. אני בטוח שהוא הזמין אותם, בוא נלך לקברי האבות. הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח את ארץ ישראל, את ארץ הקודש. הוא היה יהודה, משבט יהודה. אני בטוח שאמר להם, הם לא רצו. פלא פלאים, הוא בא. חז"ל אומרים, רש"י אומר על המקום שהוא בא להתפלל, שלא יהיה משוכנע, שלא ייכנס בעצות הרעות של המרגלים. הוא בא להתפלל. זאת אומרת, רבותיי, מזה אני מבין שהוא ביקש ממנם לבוא, והם לא רצו לבוא. למה לא רצו לבוא? כי ידעו, אם יבואו, אז יתאמת אצלם האמת, שזה ארץ הקודש. מה יש להם לדבר על הארץ? מה יש להם להישאר במדבר? מה יש להם לעשות שם? הרי הארץ ניתנה לאבות הקדושים, ומאבות הקדושים לעם ישראל. לכן לא רצו לבוא. כי בזה שיבואו, זה נראה כאילו הם מודים. זה היה החטא הגדול של המרגלים. החטא הגדול שעשו המרגלים היא שהם יודעים שהקדוש ברוך הוא נתן את הארץ לאבות. מה יש להם לעשות במדבר? מה יש להם לעשות במדבר? טוב, אז הקדוש אומר, הם רצו להיות, לחיות חיים של קדושה במדבר, הם לא רצו גשמיות, אבל מה פתאום, מה פתאום לא רוצים גשמיות? הרי צריך גשמיות. עם גשמיות עובדים את הקדוש ברוך הוא. בלי גשמיות אי אפשר לעבוד את הקדוש ברוך הוא. צריך גשמיות. אנחנו מתפללים על גשמיות, חייב. הקדוש ברוך הוא ברא את הגשמיות, להפוך את הגשמיות לרוחניות. אנחנו צריכים אנשים שיש להם כסף, שיש להם גשמיות, כדי שבעזרת השם להחזיק את התורה וכו' וכו'. מה יש להם לעשות במדבר? רבותיי, יהושע, כלב בן יפונה, כשהוא באבות הקדושים, הוא נשפע, הייתה לו השפעה גדולה מקברי האבות. השפעה של קברי האבות, הוא בא, אני בטוח מה אמר כלב בן יפונה כשהוא בא לכאן לבד, כשראה שלא רוצים לבוא איתו. עם כל זאת הוא בא, הוא אמר, התפלל, בזכות האבות הקדושים, שהוא ימשיך להיות קשור בשבועה שנשבע הקדוש ברוך הוא לאבות הקדושים, שהארץ הזאת תהיה נחלה לעם ישראל. כך רצה להיות נשבע מהברכה הזאת. אז רבותיי, קברי האבות משפיעים, ובאמת הוא עמד מול כולם,
טוב, יהושע בן נון, הייתה לו הברכה של, של משה רבינו, יהושע מעצרת המרגלים, אבל קהלי בן יפוני, מסכן היה לבד, אבל הייתה לו זכות אבות, השפעה של אבות הקדושים. איזה זכות יש לכם לגור בחברון. אני בטוח, לגור בחברון וללכת מפעם לפעם לקברי אבות, אותה השפעה שהושפע קהלית בן יפוני ועמד מול אנשים קשים, בעלי השפעה, והיו יכולים להכניס אותו לבוץ, הוא עמד מול כולם, והשתיק אותם כשהתחילו ללמוד משה רבינו. השתיק אותם, וכולם שתקו. ואז רבותיי, הוא היחידי שנשאר חי בכל המרגלים, הוא ויהושע בן נון. והם רבותיי, ההשפעה של המקום הקדוש הזה היא גדולה מאוד. ההשפעה של המקום הקדוש הזה, מה שהשפיע על קהלי בן יפוני, יכולה להשפיע עליכם. ולכן המרגלים לא רצו לבוא. אם היו באים, היו נשפעים. וזה החטא שעשו. החטא שעשו זה אדם שנותנים לו מגש, עוגה על מגש, זהב על מגש, והוא לא רוצה. העוגה על מגש הייתה לבוא לקברי אבות. לבוא לקברי אבות. והתפלל אחד עם. אני יודע, רבותיי, שכולם רצו להיות נשיאים. בוודאי, שכמו שובי הזוהר, המומן עשי בעריס הקודש, בעריס הקודש, אנחנו צריכים לעבוד ולחרוש וכולי, ולעבוד, לעשות כבישים. פה במדבר, המן יורד לנו, יש לנו מים, אנחנו קפי ואני נקבות, הבגדים שלנו הם בסדר, יש לנו נעליים, זה כבר בזמן, הם לא באנו, מה יש לנו לעשות ללכת לארץ? הייתה להם מחשבה טובה. אבל רבותיי, המחשבה הזאת צריך בוא חשבון, לחשוב קצת. האם אפשר לחיות כזה חיים במדבר? אי אפשר. רבותיי, צריך, הקדוש ברוך הוא נתן לנו ראש לחשוב. ראש לחשוב. ואם היו חושבים טוב, אז ודאי היו באים למסקנה שאין להם מה לעשות במדבר, והם צריכים להיכנס. זה סיבה של צערה. ולכן רבותיי, לבסוף מה קרה להם? השם ישמור ממחשבה טובה שהייתה להם, עד שיצאו לדבר לשון הרע על משה רבינו, רצו לרגום אותו באבנים, רצו, עד שאמרו, כי חזק הוא ממנו, רק שהוא אומר, שממש פלט מפיהם, שאמרו שהכנענים יותר גיבורים מהקדוש ברוך הוא, בראש העולם, תראה לאן הלכו. דבר של טעות מוסיף טעויות. רבותיי, אנחנו בחודש אלול, ואתם יש לכם זכות שאתם גרים, נמצאים במקום שיש בו הרבה השפעה של קדושה. אפשר להרגיש, להריח את ההשפעה הזאת. אפשר. אני מסיים. רק בסיפור קטן. זהו, ואני אתן לכם ללכת. אבל סיפור קטן שתדעו מה זה כוח של אלול. עבודי זה כבר הרבה זמן שהייתי בקנדה, ואחרי חודש וחצי חזרתי לארץ, ופשוט ביום שישי אמרתי למזכיר, האם יש לי תלית בישיבה? לא חשוב יש לי תלית תפילין בישיבה, זה כבר הרבה זמן, זה כבר כמעט 5 שנים, שהם במקום שלהם, לפעמים כשאני נוסע, אף פעם לא לוקח אותם איתי, כי הם תמיד שמה במקום שלהם. אבל כאן ביום שישי שאלתי אותו, האם? אמר לי, כן, ראיתי אותם מהשבוע שעבר, האם במקום, אין, באמת אף אחד, אף אחד לא נגע בהם. אז רבותיי, היה משהו ממש מדהים. אמרתי לו, עם כל זאת, מה אתה מפסיד? קח תלית, קח אותו איתך, קח חיים, אולי מחר נצטרך, לא נצטרך. אז הוא עוד פעם חזר, לא, התלית שלך הוא שמה, מה אתה מפסיק עוד, בסדר. כל יום שבת בבוקר אני מוסיף שיעור שבי נשאי, ואחרי השיעור הלכתי למקום שלי, פותח את הסטנדר, אין תלית. וואו, מיד שאלתי לבן שלי, איפה התלית? מישהו לקח? אמר לי, פאפה, אבא, תסלח לי, נתתי אותו למישהו שלא יהיה לו תלית,
אני לא יודע איפה הוא שם אותו. עכשיו יש בעיה. איפה הטלית שלי? הנה המזכיר, אדון ברסיאנו, הנה הוא פה. אמר לי, הנה הטלית שהבאתי אתמול. אז עכשיו הוא שואל אותי שאלה, ואני אשאל אותך, אתכם השאלה. אני לא נביא, אני כמוכם, כמוני כמוך. אני רחוק מלהיות, מלחשוב, מחשבה שידעתי שיש שם טלית, לא? בכלל לא ידעתי. אז איך אמרתי לו, קח טלית? רבותיי, תשמעו טוב. הקדוש ברוך הוא עוזר. כשהקדוש ברוך הוא יודע שאנחנו רוצים להתקרב אליו, אז הוא מכין לנו את הדרך. אנחנו לא נביאים, אבל אנחנו בני נביאים. יש לנו זכות אבות, הזכות של אבא למשחק ליעקב. כולנו, הרבה פעמים אומרים שאומרים לי, רבי די יש לך זכות אבות, אני אומר גם לכם, אין פה יהודי שאין לו זכות אבות. זכות אברהם יצחק יעקב, זו הזכות הכי גדולה. זכות אברהם יצחק יעקב. כשהקדוש ברוך הוא רואה שאנחנו רוצים באמת להגיש את האני לדודי ודודי לי, אני באמת אכפת לי שיהיה לי טלית בישיבה, אכפת לי. אז הקדוש ברוך הוא, הרי אני יודע, הפעם הטלית לא זז משמה, אבל הקדוש ברוך הוא מקדים רפואה למכה. הוא סתם זורק לך מילה, מה אתה מפסיד? קח טלית. מה אתה נביא? לא, אני לא נביא. אז מה? הקדוש ברוך הוא עוזר. בדרך שאדם רוצה ללכת עוזרים לו. רוצים להתקדש, מקדשים אותו. רוצים להיות, להתעלות, עוזרים לו. רבותיי, העיקר הוא שאני פותח את הפתח. אני לדודי. וכשהקדוש ברוך הוא רואה באמת שאני לדודי, אז הוא שולח לי את הטלית. גם הוא אומר לי, ודודי לי. אני יכול להגיד ודודי לי. אני יכול להיות חצוף להגיד דודי לי. איך? כי אני לדודי. אבל צריך להיות לדודי לא רק בפה. צריך שיהיה אני לדודי גם בלב. לא רק אחד בפה ואחד בלב. תסתכלו על הראי. אתם מסתכלים על הראי, מה אתם רואים? את הפנים. אבל האם מתוך הראי אתם רואים את הלב, את הפנימיות של הגוף? לא. הרי אם אראה לכם רק את החיצוניות, זה עוד. רבותיי, אילול זה לעבוד את הקדוש ברוך הוא, לא רק משפה ולחוץ, רק מהפה. צריך שיהיה אני, כל כולי, כל אני, כל האני שלי, גם מבחוץ, גם מבפנים, אני לדודי. כשהקדוש ברוך הוא רואה אותך, שאתה באמת עובד אותו, ואני לדודי, אז בוודאי, שיש התעוללות, התעוררות, כשאומרים, בהתעוררות דלתיתה, התראה התעוררות דלעילה. כשיש התעוררות לאדם מלמטה, אז גם מלמעלה יש התעוררות לעזור לאדם. כשאדם באמת, יש לו כוונה טובה של אני לדודי, אז הקדוש ברוך הוא אומר, אני בשבילך. אז אני יכול להגיש את הדודי לי, וזה עבודה. זה ההשפעה של האילול. לכן יש דבלו. יש כפל השפעה, גם את האילול וגם זה שאתם גרים בחברון. אני מברך אתכם שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה ובריאות כרצון. זכות האבות, שזה אברהם יצחק יעקב.